כמה מילים לכבוד שבת. מסופר בגמרא במסכת ברכות על רבי מאיר בעל הנס שהיו לו שכנים גרועים במיוחד. ליבו היה ממש נחמץ והיה צער רב נגרם לו בכל פעם שהוא היה רואה את האופן שבו הם מתנהגים ומתנהלים באופן פרוץ, בריוני, עד שזה הגיע למצב שהוא החל לבקש עליהם שימותו. אמרה לו ברוריה אשתו, בעלי זה לא נכון ככה. כתוב בתהילים, איתמו חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם ברכי נפשי את אדוני, הללויה. לא כתוב שאיתמו חוטאים, אלא שאיתמו חטאים. כתוב שיקלה יצר הרע, ולא שימותו אנשים שנפלו לו קורבן. אם צדקת בעלי היקר, הרי שאין מקום להמשך הפסוק, ורשעים עוד אינם. כלומר, פסקו להיות רשעים. בקש עליהם רחמים שיחזרו בתשובה. וכך היה. התחיל רבי מאיר בעל הנס להתפלל עליהם והם חזרו בתשובה. אנחנו בתקופה מאוד קשה של ליבוי שנאה וכאב רגשי עצום. אנחנו רואים תמונות שהעיניים מסרבות להאמין והלב באמת זועק בכאב גדול. אחים קמים על אחים, אחיות על אחיות, אחים מרימים יד על אחים ואחיות מרימות יד על אחיות. הנשמה מתקשה לקלוט את גודל הזוועה, אבל אנחנו צריכים לזכור שאנחנו חיים עם הזמן, כך נהג לומר האדמו"ר הזקן, להזכיר לנו שציר הזמן היהודי הוא לא רק כל מיני התרחשויות שקרו אי שם בהיסטוריה לפני אלפי שנה, אלא שזה מתרחש כאן ועכשיו, בימים ההם בזמן הזה. נכנסנו לתקופת שלושת השבועות שבהם אנחנו מתחילים לגעת בחורבן הכי גדול של עם ישראל, חורבן הבית. הבית מייצג לא רק את בית המקדש, אלא את הבתים שלנו, את היחסים שלנו. כי מה שבונה בית או מחריב בית, אלה היחסים שבין בני המשפחה. ועם ישראל הוא משפחה אחת. התמונות שאנחנו רואים ברחובות ארץ הקודש שלנו מחרידות, וזעקה עולה לשמיים. למה? למה ככה? כמה מזעזע לראות אנשים שניתנה בידם סמכות, והם משתמשים בה כדי לפגוע. זה מבייש. לראות אנשים ששואבים הנאה מהתעללות באדם אחר רק אם יכולים. כבר בגן למדנו שזה לא חוכמה גדולים על קטנים, חזקים על חלשים. נראה אתכם מול מי שיכול להחזיר. כן, את החוק חייבים לעקוף, אבל יש דרך. השם ישמור מה מתרחש במקום שלא ממהרים עוברי אורך להוציא מצלמות ולתעד. לפעמים התיעוד הוא מה שמציל ילדה או אישה או קשיש או בחור מלהיות קורבן ללינץ' של ממש. בבתי הכנסת בוכים מעל הבימה ראשי הקהילות, הרבנים הקדושים, אבל אסור לנו להעביר את הדברים שלהם ברשת, מכיוון שאנחנו יודעים שלא שופטים אדם בצערו, אבל המדיה לא. ויותר מזה, המדיה תעשה מזה מתמים, היא תוציא דברים מהקשרם, ותלבה את השנאה שגם ככה גואה וגולשת ללא בושה. לא, לא להוציא את זה החוצה. צמנו אתמול על זה שהבית נחרב, צמנו על שנאת חינם, וזה הזמן ליישם את הלקחים. די לשנאת החינם הזו. ואנחנו, שזכינו להיות שומרי תורה ומצוות, אנחנו הם אלה שצריכים לשמש מופת ודוגמה. חכמים, היזהרו בדבריכם. סירת מפרס לא יכולה לשוט, אלא אם כן תנשוב הרוח ותמלא את המפרס. את העוולות שנעשות צריך להוקיע, אבל לא ללבות את השנאה, לא לקרוא להם בשמות, לא לקלל אותם, לא לייצר רוח שתמשיך להשית יצירת שנאת החינם הזו. שנאה מחריבה את הבית. אהבה לעומת זאת היא הדבר היחידי שמוכפל כשמחלקים אותו. שבת שלום ומבורך.